ערב טוב לכולן, לכולם. אתם על הרצאה מספר 94 של נותנים הרצאה. אני דרור כהנוביץ' ואנחנו נפגשים פה פעם בשבועיים להרצאה בשידור חי. היום ההרצאה תעסוק בגירוש יהודי ספרד, ואני מקווה מאוד שתצטרפו אליי וזה יעניין אתכם. איך אפשר למצוא אותנו ולעקוב אחרי ההרצאות? יש לנו קבוצת פייסבוק, נותנים הרצאה, דרור כהנוביץ'. מוזמנים להצטרף לשם, אני מעלה לשם את התכנים, קישורים להרצאות הקרובות והקלטות של ההרצאות, יש עמוד אינסטגרם נקרא נותנים הר, שאני מעלה לשם תכנים, יש לנו קבוצת וואטסאפ שקטה, רק אני מפרסם שם, מפרסם את ההודעות על ההרצאות הקרובות והקלטות של ההרצאות שעלו, קישור תמצאו בתיאור הסרטון הזה, אם נכנסתם לפה ביוטיוב, אם לא, תוכלו למצוא את כל הכישורים בקבוצת הפייסבוק של נותנים הרצאה. יש לנו ערוץ יוטיוב שנקרא נותנים הרצאה דרור כהנוביץ', מוזמנים להיכנס אליו, יש שם את כל 93 ההרצאות הקודמות, הקלטות של ההרצאות, וגם ההרצאה הזאת תעלה לשם. תודה ל-3401 העוקבים הנאמנים שהצטרפו לערוץ ולחצו על סאבסקרייב, אני אשמח מאוד אם תלחצו. זה עוזר לקדם את הערוץ ולהגיע לעוד אנשים, אז אשמח מאוד אם תלחצו על סאבסקרייב. תודה רבה לכל העוקבים והעוקבות. אם תלחצו על סאבסקרייב תוכלו לקבל הודעות על ההרצאות, על כל ההקלטות שעולות, תוכלו לדפדף בהרצאות וליהנות ממגוון נושאים. אז כמו שאמרתי, אנחנו נפגשים בימי חמישי פעם בשבועיים בתשע בערב להרצאה בשידור חי. ההרצאה הזו אחר כך עולה ליוטיוב. בסיום ההרצאה נקיים דיון על הדברים שנאמרים בהרצאה, תוכלו לתקן, להעלות, להוסיף דברים. אני אשמח מאוד גם אם תגיבו בכל הערוצים האפשריים, תיתנו פידבק, תיתנו תיקונים, אני שמח מאוד כשמתקנים אותי, ותודה רבה לכולם. יש טופס של הצעות להרצאות שאפשר למצוא אותו גם בתיאור הסרטון פה למטה וגם בקבוצת הפייסבוק, פשוט תכתבו, אפשר לכתוב שמה מה הייתם רוצים לשמוע. ההרצאה הזאת היא לבקשת אחת העוקבות הנאמנות של נותנים הרצאה, שביקשה את הנושא הזה על גירוש יהודי ספרד ועל האנוסים בפורטוגל שנעסוק בהם היום. אז אני אשמח מאוד אם תמלאו, אם הנושא יהיה סבור שהוא מעניין את שאר המאזינים, אז אני אכין עליו הרצאה. אז בבקשה, אתם מוזמנים להציע נושאים, אני אשמח מאוד. הבה נתחיל. כן. טוב, כמו בהרצאה על האימפריה האוסטרו-הונגרית, אמרתי שאנחנו נזכרים בהיסטוריה היהודית, רק כשזה נותן לנו איזושהי זכאות לדרכון. אז לפני משהו כמו 10-12 שנה, התחילה הבשורה, דרכונים ספרדים, דרכונים פורטוגליים, ספרד פחות הלך, פורטוגל יותר הלך, כן, כל מגורשי ספרד זכאים לדרכונים לפי שמות, לפי שמות משפחה, יש רשימת שמות בפורטוגל שאפשר לבדוק, ואם אתם זכאים, אז כן, אז פתאום כולם נזכרו שהם איפה שהוא היו ממגורשי ספרד, או אנחנו כולנו צאצאים של מגורשי ספרד. אז הנה, אז זכאות לדרכון תמיד מחברת אותנו להיסטוריה היהודית. אז לכל החולמים על דרכון אירופאי, דרכון פורטוגלי, נסגרה אפשרות, עכשיו נפתחה אפשרות שוב. יש הרבה אנשים שעושים מזה הרבה כסף, והרבה אנשים שמשיגים דרכונים. אז כמו שאמרתי, זה מה שמעניין אותנו. אבל קודם כל נעסוק ברקע, נעסוק בתקופה של כ-400 שנים שנקראת תור הזהב של יהודי ספרד, ונבין בעצם איך הדברים האלה הסתיימו עם החזרה של הנוצרים לספרד. בשנת 711 לספירה ספרד נכבשה על ידי מוסלמים, מכונים המורים, שהגיעו מצפון אפריקה. השם מורים זה שיבוש של השם מאורים, ככל הנראה שהמקור שלהם היה ממאוריטניה באפריקה, והשבטים האלה פלשו צפונה דרך מיצר גיברלטר וחצו את
חצו את המיצר בין 20 וכמה קילומטרים, והגיעו והחלו לכבוש את ספרד, ובשנת 711 השלימו את כיבוש כמעט כל ספרד, המורים, והם שולטים שם כמה מאות שנים. הם מקימים ממלכה שנקראת אל אנדלוס או איבריה המוסלמית, חצי האי האיברי, איבריה המוסלמית, שתתקיים כמה מאות שנים בחצי האי האיברי. ומה שמעניין אותנו זה דווקא היחס ליהודים. לאורך כל ההיסטוריה היהודית, היהודים ככלל, ככלל אני מדבר פה בהכללה, היהודים תחת השלטון המוסלמי היו יחסית לאחריהם תחת השלטון, שלטון הנוצרי, היו במעמד טוב יותר, או לא סבלו בדרך כלל מפגיעות, גירושים ופוגרומים, פחות או יותר, אני מדבר בהכללה, כן, כמובן, יש פה הרבה קהילות והרבה ארצות, הם נהנו ממעמד שבאסלאם קוראים לו דימי, או אל אדמה, בני חסות, זה פירוש המילה, בני חסות, מעמד מוגן על ידי השליט, היו חייבים במס גולגולת, ג'זיה, כאנשים שאינם מוסלמים, הם זוהו או נבדלו מהמוסלמים, או חויבו ללבוש איזושהי תלבושת מסוימת, וחויבו לשמות מסוימים, לא יכלו לאמץ שמות מוסלמים, ונמנעה מהם הגישה למשרות ציבוריות, היו פסולים לעדות בבתי משפט מוסלמים, אבל נהנו מהגנת השלטון. מה שלא היה בארצות הנוצריות, בנסיכויות או בממלכות הנוצריות. ולכן אנחנו רואים, בעיקר בימי הביניים, יהודים שחיו ככלל תחת שלטון האסלאם, אנחנו רואים שם פריחה תרבותית, אנחנו רואים שם חיים הרבה יותר שלווים. ביהודים שחיו תחת ארצות הנוצריות, אנחנו רואים גירושים, פוגרומים, פגיעות, בערך פעם במאה שנה, איפשהו יש גירוש, יש פגיעות, אז זה ככלל, שוב אני מדבר בהכללה, היהודים בימי הביניים תחת ארצות האסלאם, נהנו מתנאים יותר טובים לעומת המדינות הנוצריות, וזה כולל גם את חצי האי האיברי, את אותה אל אנדלוסיה, או אחר כך היא הופכת להיות מה שנקרא חליפות קורדובה. חליפות קורדובה, שהתקיימה בין 929 ל-1031, תחת חליפות קורדובה היהודים, התקופה הזאת מגיעה לשיאה, מה שנקרא תור הזהב, תור הזהב של יהודי ספרד, מבחינת לימודי קודש, מבחינת ספרות, משוררים, אומנים, בלשנות, חקר המקרא, כן, יש פה את ההיסטוריון חיים אריזוטה, שכותב, ההתפתחות הייתה בכל המקצועות ובכל קנייני הרוח של החיים, בין של חיי היהודים ובין של החיים הכלליים. ורוב המקצועות, התלמוד, השירה, השפה העברית, חקירה בכתבי הקודש, הפילוסופיה, יש להם ערך קיים עד ימינו אלה. והמקצועות האלו פעלו זה על זה, ינקו אחד מהשני, התמזגו זה בזה, ויצא תרבות ממוזגת, הרמונית, שהכניסה ערכים נצחיים, ושהשפעתה אינה פוסקת עד היום. אפשר להוסיף גם רפואה, יש לנו פילוסופים שעוסקים ברפואה, אנשי שקולות, שחוקרי מקרא, שהם גם מדענים, בעצם, כמו שאמרתי, המעמד, מעמד בני החסות של שלטון האסלאם, מאפשר ליהודים ליצור ולפעול ולכתוב. ומי שאחראי, או אחד האנשים שמזוהים הכי הרבה עם תור הזהב, זה רבי חסדאי אבן שפרות. ההרצאה הזאת תשמע קצת כמו רחובות בצפון הישן בתל אביב, כל הבן סרוק, בן שפרות, אבן גבירול וכולי. אז רבי חסדאי אבן שפרות היה מדינאי, שתדלן ורופא יהודי, והוא הגיע למעמד שהוא יועצו ורופאו האישי של האמיר עבד אל-רחמן השני, ששלט בחליפות קורדובה, והממונה על יהודי ספרד, האחראי, יש פה את הפסל שלו בקורדובה, והוא אחד האנשים שמזמין את החכמים מבבל, מדובר על תקופה שהמרכז היהודי
בבבל שוקע, שקיעת המרכז בבבל והמעבר של מרכז הכובד אל ספרד. הוא מזמין חכמים יהודים מכל העולם להתקבץ בספרד, מכל העולם היהודי, בעיקר חכמי בבל, והריכוז הזה של חכמים בעצם יוצר את התקופה הזו שאנחנו אחר כך מכנים אותה תור הזהב. רבי משה בן עזרא בספר שירת ישראל כותב, בימים הללו התעוררו המוחות מתרדמתם וקמו מתנומתם כשראו את מעשיו של הראש האציל הזה ואת מחשבתו הרוממה, הוא מדבר על אבן שפרות, והנישאה ואת רוממות נפשו הנדיבה ואת חשיבות טבעו היפה. הוא שאב ממעייני החוכמה של המזרח ודלה את פניני המדע מכל המדינות הרחוקות. הוא חיזק את עמודי החוכמה ואסף אליו את אנשי המדע מסוריה ומבבל. בעל הבינה שבעלי הבינה שבימיו השתוקקו לפרסם את החוכמה שהאלוקים נתן בליבם ואת המדע שחנן אותם בו. הם חיברו ספרים מצוינים ואספו עניינים נפלאים. הם הרימו את קרנו בשירים נשגבים ומאמרי מליצה בערבית. תקופת, אמרתי, תור הזהב, עובר מרכז החוכמה היהודי מבבל לספרד. וצריך להזכיר פה את רבי משה בן חנוך, אחד מה שנקרא ארבעת השבויים. הוא יצא על פי האגדה או על פי הסיפור, הוא יצא מבבל, ובדרך הספינה שלהם, ספינת החכמים, נתפסה על ידי שודדים והם נשבו, והשודדים דורשים עבורם כופר, הוא עם עוד ארבעה חכמים. בסופו של דבר בספרד הקהילה משלמת פדיון, משלמת כסף כדי לפדות אותם, והוא אחד מארבעת השבויים. והוא הקים את בית המקדש, את בית המדרש, סליחה, הגדול בקורדובה, ובעצם מרכז החוכמה עובר ככה לספרד. ואיבן שפרות מזמין שני חכמים יהודים, אחד זה מנחם בן סרוק שהיה בלשן, והוא מחבר את המילון העברי השלם ללימודי ללשון הקודש. הוא בעצם אחראי לאיזושהי תורת חלוקת שורשים, השורשים העבריים, שורשי המילים העבריות, שונה תורת השורשים שאנחנו עובדים איתה היום בלשון העברית, אבל הוא מחבר בעצם את המילון העברי השלם ללשון הקודש. ועוד חכם יהודי בשם דונש הלוי בן לברת, שהוא גם הוא פרשן והוא משורר, הוא עוסק בכתיבת שירה ובהלחנת שירה עברית במשקלים של השירה הערבית. יש ביניהם גם מחלוקת, הוא גם מאשים אותו, דונש מאשים את בן סרוק בחוסר נאמנות ובפרשנות חתרנית למקרא. בסופו של דבר מריבה ביניהם נפטרת על ידי אבן שפרות, אבל היו ביניהם מחלוקות רבות, אבל זה גם מקדם את המחקר ואת המדע. צריך להזכיר את רבי שלמה אבן וירול, אני לא עובר על כל החכמים, זו לא הרצאה על תור הזהב, אני אומר בראש, אבל אני מזכיר את המפורסמים והחשובים שביניהם. רבי שלמה אבן וירול, משורר ופילוסוף, כן, כותב שירים, יש פה דוגמה לכתב ידו בשיר זעקת שבר, הקינה בימי יקותיאל, שבו הוא כותב על יקותיאל אבן חסן שהוצא להורג ב-1039. רבי יהודה הלוי, גם הוא רב, משורר, כן, כל תלמיד שלמד שירת ימי הביניים בטח זוכר אותו. כמו שאמרתי, הרבה משוררים, פילוסופים, מדענים, רופאים, כולם מתקבצים בספרד. והרופא והרב והפוסק, ממי שנחשב גדול הפוסקים, רבי משה בן מימון או רמב״ם, שפועל בספרד בתקופה הזאת ומחבר ספרים, מי שמכונה הנשר הגדול, מחבר ספרי הלכה וספרי רפואה, והיה באמת איש אשכולות גדול, עסק בהמון המון תחומים והיה מומחה בהמון המון תחומים. וכל זה מתאפשר, כמו שאמרתי, כתוצאה מזה שהשלטון המוסלמי נותן חופש ליהודים, חופש פעולה וחופש תנועה,
בתוך אל אנדלוס ובתוך האימפריה שהם מקימים שם בחצי האי האיברי. בשלב מסוים האימפריה הזאת מתחילה להתפרק לנסיכויות או לממלכות קטנות יותר, כמו שהן קוראות בערבית טאיפות, והטאיפה של גרנדה או מחוז גרנדה בדרום ספרד, אל אנדלוס מתפרקת כמו שאמרתי, ומי שמשתלט על גרנדה ומקים בטאיפה זה שבט ברברי מוסלמי, ומקים שם את הממלכה הזאת, ושם פועל, שוב, יש שם מרכז בקורדובה עובר לגרנדה, ואנשים כמו רבי שמואל הנגיד, על שמו כפר הנגיד, רבי שמואל הנגיד, שהיה מזכירו ויועצו של הווזיר הגדול של גרנדה, אחר כך הופך להיות שר האוצר ושר צבא, ובסוף הוא מקבל את תפקיד הווזיר הגדול, המשנה למלך של מלך גרנדה, כן? וגרנדה הופכת תחת החסות שלו למרכז תורה, חוכמה ושירה. הוא גם כותב ספרי שירה ופסיקות וכל מיני דברים, והוא נודע בעצם כאילו הפטרון של יהודי גרנדה, ובעצם המרכז מקורדובה עובר לגרנדה. כל זה בשלהי תקופת, או בחלק השני של תקופת תור הזהב, אמרתי המעבר מקורדובה לגרנדה. זה ארמון אלהמברה שמיוחס לבנו, ששם יושב בנו, יוסף הנגיד, או יוסף אבן נגרילה, כמו שהוא קרוי בספרד, והוא יורש אותו בתפקיד כווזיר הגדול בטאיפה הזאת של גרנדה. זאת אומרת, הם חיים שם חיי פאר, היהודים, באמת הקהילות משגשגות מאוד. ככלל, אני אומר הכל ככלל, כי אני עובר פה על מאות שנים בקצרה, כמובן שיש חיכוכים ותמיד, ויש פגיעות, ויש, כמו שראינו, יש מעברים, אבל ככלל זו תקופה מאוד טובה ליהודים. יש לפעמים, כמו שאמרתי, פגיעות, כמו טבח גרנדה ב-1066, טבח שבו נהרגו אלפי יהודים, משהו כמו 4,000, 2,000 ל-4,000 יהודים נהרגו בגרנדה, בטבח הזה שהמוסלמים עושים ביהודים, כמו שאנחנו רואים פה בציור הזה. תור הזהב מתחיל להסתיים כשמתחיל תהליך שנקרא רקונקיסטה, או בספרדית הכיבוש מחדש של הנוצרים הקתולים, שכובשים בהדרגה את חצי האי האיברי. אנחנו רואים פה את הכיבושים שלהם מ-914, מתקדמים דרומה, מצפון ספרד מתקדמים דרומה, ולאט לאט כובשים את הערים ואת המחוזות השונים, ומפרקים את חליפות קורדובה, ועד בסוף המוסלמים, המאחז האחרון שלהם בדרום הוא מחוז גרנדה, וגם זה נכבש במלחמה בין 1480 ל-1492, וזה הרקונקיסטה. שוב, אני עובר לדברים די בקצרה, אבל שורת מלחמות וקרבות בין המוסלמים לנוצרים, ובסופו של דבר עולה בידי הנוצרים הקתולים לכבוש את חצי האי האיברי ולשחרר את פורטוגל וספרד, מהשליטה המוסלמית. וכמו שאמרתי בהתחלה, תחת שלטון הנצרות, מצבם של היהודים פחות טוב. צריך להבין כמה מושגים בהתייחסות של הנוצרים אל היהודים, בעיקר בחצי האי האיברי. מושג אחד נקרא טוהר הדם, או בספרדית זה לימפיאזה די סנגרה. בעצם הם אומרים שיהודי לא יכול לברוח מהגורל שלו, כי הנוצרים בספרד עודדו המרדת ועודדו התנצרות, לפעמים בכפייה, ואז נוצר לנו את כל המושג הזה שנקרא המומרים או האנוסים, שתכף נדבר עליו. בעצם הם מעודדים המרת דת, מעודדים יהודים להמיר את דתם, אבל יהודים מומרים לא יכולים, אינם שווי זכויות בגלל טוהר הדם. זה רעיון די מודרני, הוא
מוצאים אותו אחר כך בתורת הגזע הנאצית, שם נותנים לו במקום נימוקים דתיים, נותנים לו נימוקים מדעיים, אבל פה הנימוקים הם דתיים בעצם. הם אומרים, אדם יהודי מומר או נוצרי חדש, כמו שהם קוראים לו, או בכינוי גנאי מרנוס, תכף נדבר על המרנוס, חזירים, כמו שהם מכנים אותם, את היהודים האלה, היהודים המומרים, חזירים, הם אומרים בעצם, הם לא יכולים להימלט מהגורל שלהם, והם לא יהיו תמיד שווי זכויות, וכדי להתקדם, לקבל משרות, אתה צריך להוכיח שהדם שלך טהור. אנחנו רואים פה דיוקן עצמי של הצייר דייגו ולסקז, בעצם הוא אומר, הוא מצייר את הצלב הקדוש על הבגד שלו, שזה ניתן לו רק אחרי חקירה בת שנה אודות טוהר דמו. זאת אומרת, בדקו את אילן היוחסים שלו, לראות שאין יהודים במשפחה שלו. או פה את הציור הזה בקתדרלת ברצלונה, של היהודים בני המאה ה-15 חוצים את ים סוף. זאת אומרת, היהודים המומרים עדיין מצוירים כיהודים בציור הזה, ומזכירים להם את העבר שלהם כיהודים. אז זה מושג אחד שנקרא טוהר אדם. במסגרת הרקונקיסטה, אמרתי, היא נעשית בשלבים, אז מקומות שהנוצרים נכנסים לערים, אז יש פוגרומים ומעשי טבח, או כמו שמכונה בהיסטוריה היהודית, גזרות, גזרות קופנון א', או שנת ה' קופנון א', היא שנת 1391, טבח טולדו, גם המון נוצרי פורע ביהודים, שלא מוכנים להמיר את דתם, לא מוכנים לחיות כנוצרים, וגם ומחלה את זעמו בהם. אנחנו רואים פה תמונה של בית הכנסת בטולדו, זה מהיום, המשופץ. אבל בעצם המרכזים היהודים הגדולים עם בתי הכנסת המפוארים מתחילים להתערער כתוצאה מהכיבושים הנוצריים. חשוב להזכיר שטבח טולדו הוא בעצם תופעה מאוחרת של המגפה השחורה, או השפעה מאוחרת של המגפה השחורה. המגפה השחורה או הדבר השחור, כן, מגפה של 4 שנים במאה ה-14 באירופה, שפגע במאות אלפי אנשים שמתו כתוצאה ממגפת הדבר. דבר עובר באוויר, זה בעצם מדבק מאוד, ומאות אלפים מתו כתוצאה מהמגפה, כמו שאמרתי, והיהודים שידעו להקפיד על היגיינה יותר טובה מהנוצרים, נטילת ידיים וכל מיני כללי טהרה, חלו פחות מהנוצרים, וכמובן הואשמו שהם הרעילו את הבארות, הרעילו את המים, גרמו למחלה, הפיצו את המחלה כדי לפגוע בנוצרים, כי אנשים עשו את ההקשר בין זה שיהודים חולים פחות לבין העובדה שאולי הם מחוללי המחלה. ולספרד הדברים האלה מגיעים באיחור, גם בעקבות הרקונקיסטה, זה גם המגפה וגם הפרעות בעקבות המגפה, כמו הגזרות קופנון א', טבח טולדו, מגיעים באיחור של כמה עשרות שנים לספרד בעקבות הכיבוש הנוצרי. ב-1412 מוטלות גזרות על יהודים בספרד, ריכוז בשכונות מיוחדות, קביעת לבוש אופייני ואיסור על קבלת משרות ציבוריות. אומרים להם, תעשו את זה או שתמירו את הדת שלכם, תהפכו לנוצרים. והערכה היא שכ-100,000 יהודים בתקופה הזאת כבר המירו את דתם. אנחנו רואים פה תמונה של וינסנט פרר, שהוא נזיר דומיניקני, שהולך בין 1411-1412, בין הקהילות היהודיות, מטיף להמרה דת, מתווכח. היו אז ויכוחים פומביים בין רבנים לבין נזירים וכמרים, ויכוחים פומביים שנועדו להראות או להוכיח לאוכלוסייה מי הוא האלוהים היותר צודק, או מי מייצג יותר טוב את האלוהים, הנוצרים או היהודים. אז בתקופה הזאת, כבר עוד לפני גירוש ספרד, כ-100,000, הערכה היא שכ-100,000 יהודים המירו את דתם בעקבות גזרות ופרעות. וכמו שאמרתי, נוצר לנו מעמד חדש, המרנוס, כמו שהם קוראים בספרד, בספרדית בכינוי גנאי, החזירים, או קוראים להם האנוסים, או הנוצרים החדשים, ככה קוראים להם בספרד.
והם יהודים שנאלצו להמיר את דתם, הייתה להם ברירה, או למות או להיות מגורשים או להמיר את דתם, והם ממירים את דתם לנצרות, אבל חלקם ממשיכים לקיים אורח חיים יהודי בסתר. אנחנו רואים פה תמונה, ציור של הצייר היהודי הרוסי משה מימון מ-1893 על קיום סדר פסח בספרד בסתר, יושבים במרתף עם, או מגיפים את הווילונות כדי שלא יראו אותם, ומקיימים את מצוות קיום סדר פסח. אז זו לדוגמה איך היו האנוסים, ואנחנו מדברים על מאות ומיליוני, או מאות אלפים, סליחה, לא מיליונים, מאות אלפים בספרד שחיים בצורה הזאת. חלקם, כמו שאמרתי, מקיימים אורח חיים יהודי בסתר, חלקם לא, כבר המירו את דתם באופן מלא, ואלה האנוסים. וכדי להילחם בתופעות של קיום או שמירת דת יהודית על ידי אנשים שהמירו את דתם, נולדה ב-1478 האינקוויזיציה הספרדית, המלכים הקתולים מקימים אותה, והיא בעצם נועדה לחקור את האנשים האלה, אנשים שיש לגביהם חשד שהם מקיימים אורח חיים יהודי, לענות אותם ובעינויים להוציא מהם הודעות באשמה. אז כמו שיש לנו את טוהר אדם, יש לנו את האינקוויזיציה, the Spanish Inquisition, כן? אינקוויזיציה, חקירה, חקירה צולבת, עד שיודו. אנחנו רואים פה את מרתפי העינויים של האינקוויזיציה, עד שהאדם יודע שהוא נענה אותו, עד שתצא ממנו האמת, כן? אז לא האמינו בחקירה הוגנת. ועוד טקס שהם מקיימים, אמרתי, אנחנו מציג פה כמה מונחים, זה האוטו דפה, או מעשה האמונה. זה בעצם טקס פומבי שבו בן אדם, אחרי כל המסכת העינויים הזאת שהוא עבר, הוא או שמתוודה על חטאיו באופן פומבי, או שהוא בעצם מועלה על המוקד, או נתלה, בעצם נהרג על ידי האינקוויזיציה, באופן שבו אנחנו נרתיע את כל השאר. זה מה שקרה למען יראו וייראו. אנחנו רואים פה טקס פומבי כזה של מעשה האמונה, שנועד להוציא את להראות את האמת. והאינקוויזיטורים היו האנשים החשובים ביותר אחרי המלך, בעצם היו מקורבים למלוכה. אנחנו רואים פה את הציור הזה שבו האינקוויזיטור הראשי, תומאס דה טורקמדה, עומד פה מאחורי המלך, מאחורי פרננדו המלך והמלכה איזבלה, עומד גם אחד האינקוויזיטורים בעצם, והם מייצגים או מייעצים למלך ולמלכה כיצד לשלוט. וזה חשוב מאוד, כי אותו פרננדו ואותה איזבלה הם אלה שיחתמו על צו הגירוש ליהודים. והם טוענים בפני המלך והמלכה שהמיעוט היהודי שנשאר משפיע לרעה על הנוצרים החדשים ועוזר להם לשמור על מנהגי דתם הישנה. בעצם יש להם תמיד את התקווה שהם יחזרו להיות יהודים, לנוצרים החדשים, לאותם אנוסים, לאותם מרנוס, כן, החזירים. ואנחנו לא יכולים ליצור פה המרת דת כוללת כל עוד לא נגרש את מי שלא מסכים. ככה טוענים האינקוויזיטורים הראשיים בפני המלך. וכן, אלה פרננדו השני מלך אראגון ואיזבלה הראשונה מלכת קסטיליה, והם האנשים החזקים ביותר במאה ה-15 בספרד, והם כתוצאה מהחתונה שלהם מתאחדות שתי הממלכות האלה, כן? זה קורונה די קסטיליה וקורונה די אראגון, שתי הממלכות האלה, כתר קסטיליה וכתר אראגון, מתאחדות כתוצאה מהניסויים שלהם, והם הופכים להיות המלכים החזקים של ספרד באותה תקופה. ומפה אנחנו מגיעים לגירוש ספרד ב-1492. והם חותמים ב-31 במרץ 1492, על צו שנקרא צו גרנדה. הוא נחתם ב-31 במרץ, פורסם 30 יום אחר כך, ב-29 באפריל,
שבעצם קובע שבממלכות קסטיליה ואראגון לא ישבו יותר יהודים, נותנים להם כמה חודשים לעזוב או להתנצר עד 31 ביולי, נותנים להם את הברירה או לעזוב, להיות מגורשים או להתנצר. נאסר על ידיהם, נאסר על יהודים להוציא זהב, כסף או תכשיטים, והם חייבים למכור את הרכוש שלהם, כמובן שמתחילה איזושהי בעלה של מכירת רכוש, שמורידה מאוד את המחירים, כי היהודים מבועלים וצריכים לעזוב, אבל יש להם את הברירה, או להפוך להיות נוצרים חדשים, להתנצר, אנוסים, או לעזוב, לעלות על אוניות, או לעלות בדרך היבשה, ולעזוב את הממלכות האלה, קסטיליה ואראגון, כמו שראיתם במפה, זה רוב השטח של ספרד. זה צו גרנדה, וזה מפורסם ב-29 באפריל 1492, עד יום הגירוש הסופי, 31 ביולי 1492, התאריך הזה חשוב, כי תכף נדבר עליו. ובצו הזה הם כותבים, כידוע, יש במלכויותינו כמה נוצרים רעים שהתייעדו וכפרו באמונתנו הקתולית הקדושה, והסיבה העיקרית לכך היא הקשרים בין יהודים לנוצרים, לכן אנו בהתייעצות עם כמרים בכירים ועם האצולה הגבוהה של מלכותנו ועם אנשים אחרים בעלי מצפון וידע מן המועצה העליונה שלנו, ולאחר שדנו בכך רבות הסכמנו לצוות לגרש את כל היהודים והיהודיות ממלכויותינו ושהם לעולם לא יורשו לחזור. אז זה צו גרנדה, צו הגירוש. השאלה היא למה? מה קרה? מי גרם? מי נתן את ההוראה? אז יש כמה סברות, האם האפיפיור, אפיפיור ברומא או באביניון באותה תקופה, האם זו הייתה הגחמה של שני המלכים, המלך והמלכה, איזבלה ופרננדו, האינקוויזיציה, כמו שאמרתי, משפיעה עליהם, או שזה היו המרנוס עצמם, היהודים המומרים. אז במשך שנים, כמו שאמרתי, הדעה הייתה שהאינקוויזיציה דחפה לגירוש. יש היום דעות שדווקא אלה היו המרנוס, האוליגרכיה העירונית. פרופסור מיכאל ארסגור מצטט גם חוקרים אחרים, תכף נשמע אותו, מדבר על כך שהיהודים המומרים היו שכבה בורגנית עירונית חזקה מאוד בערים הספרדיות, והם אומרים לאיזבלה, תגרשי את היהודים, היהודים מפריעים לנו. הנה, נשמע אותו מתוך שעה היסטורית. פרופסור מיכאל ארסגור המנוח מדבר בשעה היסטורית בגלי צהל. אני שמחתי לראות, לשמוע שיש הרצאות, כל ההקלטות של שעה היסטורית, אפשר למצוא אותן ביוטיוב. אז הנה, נשמע את התזה שלו. הם דרשו או לחצו או פעלו בחצר כדי לגרש את אחיהם. מדוע? מפני שלא יכלו לשאת את מבט עיניהם? לא, הסיבה יותר רצינית ויותר עמוקה, קרב הגשה מהליצ'ר. הם היו יהודים אשר התנצרו, קונברסוס. כן. והם היו אוליגרכים. כלומר, אי אפשר להגיע לעיר, אי אפשר לקבל כסף מן הבורגנים, אי אפשר לגייס חיילים מבלי לעבור דרך הקבוצה השלטת הזאת. המלכים לא יכולים להטיל צו או מכס או מס או משהו, הם חייבים לעבור דרך ההנהגה העירונית. למה הם התנצרו בעצם? הם התנצרו משתי סיבות, כדי לא להיהרג וכדי לעשות קריירה. אלה, כלומר יש כל מיני יהודים. כדי להקל על עצמם. ודאי, לא רק להקל על עצמם, לנצח בתחרות החברתית. את הנוצרים. ולהשתלט את הנוצרים, כן. תראה, אל נשכח שבזמן מלחמת גרנדה, זאת אומרת המלחמה לחיסול המובלה המוסלמית האחרונה על אדמת ספרד, בין 1481 לבין 1492, הערים סיפקו שני שלישים של החיר ושליש של חיל הפרשים. זה עצום. אבל עדיין אינני רואה את הקשר בין המצב הזה לבין הצורך לגרש את היהודים, ללחוץ על המלך כדי להוציא את צו הגירוש. על המלכה בעיקר, קרב בקשה את הליצ'ר. האוליגרכיות העירוניות ניסו קודם כל להקטין את כוחו של המושל מטעם המלך. הקורחידור. קורחידור. כבר הם רצו לשלוט בעיר בלי התערבות מלכותית? יחד עם זאת נכנסו בסכסוך עם היהודים, אשר קהילותיהם נמצאו מחוץ לתחום שיפוטם, לאחר שנהנו מזכויות אשר הוענקו להם על ידי הקטע. זה מאוד מעניין. זאת אומרת, היהודים נהנו מיתרונות. זכויות יתר. מטעם הקטר. ואותם האוליגרכים,
היהודים לשעבר לא יכלו לסבול שבתוך עריהם תהיינה מובלעות. קבוצות עם חסינות. עם חסינות, כן. הייתה ליהודים חסינות. וטריטוריות, ממש טריטוריות, שכונות. גטאות. גטאות, לא. כן, אני עצרתי את זה. כן, זו שיחה של אלכסנסקי מגלי צהל עם פרופסור מיכאל הר סגור במסגרת התוכנית שעה היסטורית. כמו ששמעתם, זה מאבק בין האוליגרכיות, האוליגרכיה זה קבוצה צרה ששולטת, האוליגרכיה העירונית שהיא ברובה מורכבת מיהודים מומרים, שרוצים לשלוט בעצם על האזורים שלהם, על המחוזות שלהם, בלי התערבות או פחות התערבות של המלכים, והיהודים מוגדרים עוד בני חסות של המלך, ושם הם לא יכולים לשלוט, אז הם דורשים מהמלך לגרש את היהודים, מהמלכה איזבלה לגרש את היהודים. זו אחת התזות, למה בעצם התרחש גירוש ספרד, דווקא בגלל היהודים המומרים שדחפו לזה. עוד דבר, כן, 1492, ידועה גם בהיסטוריה העולמית כשנה חשובה, בגלל כן, גילוי או הגעה של קולומבוס לאמריקה, לא הגילוי שלה, כן, והיא קשורה בגירוש ספרד בכמה דברים, או בכמה נקודות. אחד זה, קולומבוס יוצא בשלושה באוגוסט, אתם זוכרים, אמרתי, תזכרו את תאריך הגירוש, 31 ביולי, והוא יוצא ארבעה או חמישה ימים אחרי הגירוש, יוצא למסע שלו, והוא אומר שהוא דחה את המסע שלו בכמה ימים, כי הנמלים היו מלאים ביהודים שניסו לברוח ולצאת באוניות מספרד, והוא לא יכול, פשוט לא יכול היה להיכנס לנמל, ולכן המסע שלו נדחה בכמה ימים. בנוסף, הוא לוקח איתו מתורגמן שנקרא לואיס טורס, שהוא אנוס, הוא יהודי מומר, נוצרי חדש, אפשר לקרוא לזה, והוא לוקח אותו כי הוא דובר שפות רבות. היהודים נדדו בין קהילות, עסקו במסחר, אז הוא יודע ארמית וערבית ועברית כמובן וספרדית ועוד הרבה הרבה שפות, כי הוא מתכנן להגיע למזרח, להודו. והוא אומר, אולי נפגוש שם יהודים אחרים והוא יוכל לדבר איתם בשפות שהוא יודע ולנהל איתם קשרי מסחר, וככה נוכל לתרגם. אז הוא לוקח איתו מתורגמן אנוס בשם לואיס טורס. רואים פה את השחזור של הסנטה מריה בנמל, האונייה שלו, אחת מתוך השלוש. ועוד דבר, יש טענה שהוא גם השתמש בקרטוגרפים, בציירי מפות יהודים, שבאותה תקופה גם עסקו בחקר הגיאוגרפיה וקרטוגרפיה, ובעצם המסע שלו הוא משתמש במפות שצוירו על ידי קרטוגרפים יהודים או יהודים מומרים. אז אפשר להגיד שבלי היהודים, לא, קולומבוס לא היה מגלה את אמריקה. אז זה אנקדוטה וקישור בין ההיסטוריה העולמית להיסטוריה היהודית. ב-1496, איזבלה, שהיא הבת של המלכה איזבלה, איזבלה מארגון, היא הופכת להיות מלכת פורטוגל, כי היא מתחתנת עם מנואל הראשון, מלך פורטוגל. אנחנו לא קוראים לה איזבלה השנייה, כי היא כבר לא איזבלה מארגון, אלא איזבלה מלכת פורטוגל, ושם היא איזבלה הראשונה. ובנישואים, בחוזה הנישואים ביניהם, נקבע או הותנה שפורטוגל לא תעניק מקלט למגורים, סליחה, ליהודים, למגורים ליהודים, כי מה שקרה זה, היהודים העשירים בעיקר עלו על ספינות, הגיעו לאזור איטליה, לנמלי איטליה, והתיישבו שם, או משם עברו לאירופה. היהודים העניים או הפחות עשירים פשוט הולכים בדרך היבשה, צועדים אל פורטוגל, בעצם עוזבים את ספרד, חצי האי איברי, עוברים לפורטוגל, כי שם לכאורה גזירת הגירוש לא חלה, וממלאים את פורטוגל בעצם. ואיזבלה, המלכה איזבלה, מלכת ספרד, רואה, מלכת קסטיליה, רואה מה שקורה בפורטוגל, ובעצם אומרת, איך אני משפיעה על פורטוגל ומגרשת את היהודים משם. וב-1497, המלך מנואל הראשון מקיים את ההבטחה שלו בנישואים, והוא עושה משהו יותר מתוחכם. הוא יוזם התנצרות קולקטיבית בכפייה של כל יהודי פורטוגל. הוא עושה איזשהו טריק בעצם, הוא אומר,
יש איזושהי טענה של אומרים ליהודים שהספינות מחכות להם גם לגרש אותם מהנמלים, והם היהודים נוהרים לנמלי פורטוגל בערים השונות, ושם מחכים להם כמרים עם המים הקדושים ופשוט מתיזים עליהם מים קדושים ובעצם יוצרים טקס הטבלה המוני. זה נשמע לנו אולי טיפשי, אבל לפי החוק בפורטוגל מי שעבר הטבלה, זאת אומרת זה בחוק, הוא כרגע נוצרי, הוא לא יכול להמיר את דתו חזרה, והאנשים האלה כרגע, אותם עשרות או מאות אלפים שניסו לעזוב את פורטוגל, הופכים להיות נוצרים בכפייה שהמירו את דתם, ואלה הם המכונים אנוסי פורטוגל. מי שניסה לעשות שתדלנות עבורם, גם קודם בספרד וגם אחר כך בפורטוגל, הוא דון יצחק אברבנאל, אחד מפרשני המקרא, והוא שר האוצר במלכות של פורטוגל, קסטיליה ואראגון. אנחנו רואים פה את הקבר שלו בפדובה, והוא מנסה לעשות שתדלנות בקרב המלכים ולבטל או לעכב את גזירת הגירוש וההתנצרות, וכמובן שהוא לא מצליח. ובסופו של דבר היהודים לא מורשים לעזוב את פורטוגל, כן? ונערך בהם, בנוסף נערך בהם טבח, ואחרי ההתנצרות ההמונית גם ההמון מחלה את זעמו ביהודים האלה, וב-1499 אותו מנואל מכריז או אוסר על היציאה של הנוצרים החדשים אל מחוץ לפורטוגל. ובאותם שנים יש לנו למעלה מ-10,000 מקרים של שריפת הנוסעים באותם תקסים פומביים של האוטו דפה, כדי להוציא מהם את האמת בעצם, שאתם נשארתם יהודים למרות שאתם התנצרתם בכפייה, ניצרנו אתכם, ואתם עדיין מתנהגים ומתנהלים כמו יהודים בסתר, ולכן תעלו על המוקד או תהרגו. אז היהודים בפורטוגל חיים כאנוסים פעמיים בעצם, גם הכריחו אותם להתחתן, לא להתחתן, להתנצר, וגם מכריחים אותם להישאר בפורטוגל, הם לא יכולים לעזוב, לפחות על פי ההוראה הזאת של מלך פורטוגל. אמרתי, המפה הזאת מתארת בעצם את הנדודים או המעבר, הגירוש של היהודים, והשנים שבהם הם גורשו. בכלל מרוב מדינות אירופה היו הרבה גירושים, אבל גירוש גדול וטראומטי כמו גירוש ספרד בעצם אין לנו, 1492, ואחר כך פורטוגל ב-1497. מספרד יוצאים בעיקר לארצות האסלאם, לאימפריה העות'מאנית, לצפון אפריקה, עדיין כרגע בשליטת האימפריה העות'מאנית, כי הם מאמינים שתחת השלטון המוסלמי מצבם יהיה טוב יותר, והם צודקים. כי הם זוכרים בעצם מה היה תחת תור הזהב, תחת שלטון האסלאם, שלטון המורים באל אנדלוסיה בספרד, והם מבינים שתחת שלטון האסלאם מצבם יהיה טוב יותר. חלק מהיהודים עוברים לאירופה, אם זה איטליה, כן, חלק מגיעים לבלקן, לסרביה, לקרואטיה, חלק מגיעים לצרפת, איך נדבר על צרפת ועל הולנד, קהילה פורטוגזית מאוד גדולה שמתרכזת בהולנד, גם ספרדים וגם פורטוגזים, ואתם רואים פה מדינה אחת או אזור אחד באירופה שבו אין גירוש, אין שנה של גירוש בפולין. תמיד כשהדרכתי תלמידים במסעות בפולין היינו מספרים שהיהודים מעולם לא גורשו מפולין, ולכן התרכז פה ריכוז ענק של מיליוני יהודים ערב השואה. 3 מיליון יהודים חיו פה בפולין ובאזור פולין, כן, פולין הגדולה בעצם, כי מעולם לא גורשו, ולכן יהודים התרכזו שם, יהודים יכלו להגיע לשם אחרי גירושים שהיו לאורך ימי הביניים, ובעצם התרכזו באזור הזה. אז אלה הדברים שמספרת לנו המפה הזאת. הזכרתי את הקהילה הפורטוגזית באמסטרדם, חלקה ספרדית, חלקה פורטוגזית, אבל בתקופה הזאת ספרד נמצאת במלחמה
עם הולנד, ולכן הם מכנים את עצמם פורטוגזים, יותר נאמנים. עד היום, למשל, התפילה לשלום בית המלוכה ההולנדי של יהודי אמסטרדם, היא גם נאמרת בפורטוגזית, בחלקה בפורטוגזית, וזה בית הכנסת הפורטוגזי באמסטרדם, בית כנסת מפואר ויפה, שהקימה הקהילה הגדולה והמפוארת הזאת, שבעצם התקיימה ברובה, התקיימה כקהילה מפוארת עד השואה, ולאחר מכן הצליחה להשתקם, אבל לא הגיעה לאותו גודל שהיא הצליחה להגיע לפני השואה. אנחנו רואים פה גלויה שמתארת, או ציור שמתאר יהודים הולנדים ממוצא ספרדי פורטוגלי שיושבים בסוכה, זה מהמאה ה-18, מתחרית, כן? וגם כשהיהודים חיים בפורטוגל אנוסים כנוצרים ומחויבים לחיות כנוצרים, יש לנו פוגרומים ומעשי טבח. אחד הפוגרומים הגדולים נקרא פוגרום ליסבון, או טבח חג הפסחה. סביב חג הפסחה באפריל 1506, פוגרום ביהודים האנוסים, שבין 2,000 ל-4,000 נרצחו, אנחנו משערים, ועד היום יש אנדרטה בליסבון, ליד קיקרוסיו, במרכז ליסבון, לזכר הקורבנות היהודים שנרצחו בפוגרום הזה. אז אנחנו רואים, למרות שהיהודים ממשיכים לחיות בליסבון או בפורטוגל כיהודים אנוסים, עדיין הם סובלים מרדיפות ופוגרום. אבל פוגרום ליסבון מאפשר ליהודים לצאת מפורטוגל, וב-1506 רבים מהם מהגרים, כמו שאמרתי, לאימפריה העות'מאנית, ומקימים את הקהילות הגדולות של סלוניקי, קונסטנטינופול, או איסטנבול, כמו שהיא קרויה היום, ומגיעים לצפון מרוקו. אלה היעדים הגדולים, וחלקם ממשיכים לספרד הגדולה או לפורטוגל הגדולה, או בעצם מגיעים לאירופה, לאמסטרדם, כמו שאמרתי, קהילה פורטוגזית גדולה, לצרפת, תכף נראה מה עושה מלך צרפת, מגיעים לאזורים בשליטת ספרד בדרום אמריקה, כמו ברזיל, כמו קורסאו באיים הקריביים, האיים האנטיליים, כן, באוקיינוס, בים הקריבי, בסורינאם, בצפון, בדרום אמריקה, וניו אמסטרדם, או ניו יורק, כמו שהיא קרויה אחר כך. כן, אנחנו רואים פה את בית הכנסת המרכזי בעיר סלוניקי, תמונה מ-2007, בעצם הקהילות הגדולות שהושמדו אחר כך בשואה, כמו קהילת סלוניקי ביוון. כמה יהודים גורשו מספרד? יש כל מיני הערכות, הממעיטים ביותר מדברים על כ-40 אלף, מחמירים מדברים על 160 עד 200 אלף מגורשים, והערכה היא שבין 50 אלף ל-200 אלף שהמירו את דתם וחיו כנוצרים חדשים או כיהודים אנוסים שהמירו את דתם. בעצם גירוש, שוב, כמו שאמרתי, היו גירושים, וראינו את המפה, היו גירושים לאורך כל ההיסטוריה ולאורך כל ימי הביניים מכל מיני ארצות, מדינות וממלכות. אבל גירוש גדול של קהילה כל כך מפוארת כמו בספרד לא היה, ולכן זה אירוע מאוד מאוד שנחקק בהיסטוריה של העם היהודי. ופה אנחנו מדברים על יהדות ספרד שהתפזרה, או הספרדים כמו שהם קוראים לעצמם. אז יש לנו את בגדד ואת טוניסיה, צפון אפריקה, המזרח התיכון. בעצם היהדות הספרדית מתפזרת ומתפשטת, ואפשר להגיד גם משגשגת מאוד, בעיקר תחת שלטון האסלאם, תחת האימפריה העות'מאנית, היהדות משגשגת. אנחנו רואים פה את כן, את הפזורה היהודית, כן, בחלוקה לפי ספרדים, אשכנזים. אז צפון אפריקה, כן, מרוקו, אלג'יר, לוב, טוניס, מצרים בחלקה אשכנזית, בחלקה ספרדית, או מדינות דרום אירופה, מדינות הבלקן, איטליה, חצי חצי, את הקהילה פה בהולנד, בריטניה גם חצי חצי, ו
מה שקורה במרכז אמריקה, כל יהדות מקסיקו היא בעצם יהדות ספרדית, ובדרום אמריקה ערבוביה או חצי חצי של היהודים המקוריים או היהודים שהגיעו קודם היו היהודים הספרדים, ובמאה ה-19 יש לנו את מפעל ההתיישבות של הברון הירש שמביא יהודים אשכנזים לארגנטינה בעיקר, להתיישבות יהודים מאירופה שמתיישבים בעיקר בארגנטינה אבל גם בברזיל. אז בעצם כשאנחנו מדברים על יהדות ספרד, בעיקר באזור אגן הים התיכון ודרום אמריקה, מרכז אמריקה. אפשר לראות גם את תפוצת דוברי הלדינו, הלדינו השפה המסורתית של יהודי ספרד, כן, אני קורא לה היידיש, היידיש של הספרדים, כן, העברית או ספרדית מתובלת בעברית, אז אפשר לראות את המפה הזו של תפוצת דוברי הלדינו באגם הים התיכון, כדי להבין לאיפה נפוצו יהודי ספרד. אז אזור הבלקן, טורקיה, ארץ ישראל, צפון אפריקה. ב-1550, אמרתי שנדבר על מלך צרפת, אנרי השני, מלך צרפת, מעניק זכות ישיבה לפורטוגזים בכל רחבי ממלכת צרפת, הוא מאפשר להם לעסוק במסחר, לרכוש אדמות, ובעצם כמעט נותן להם, לא מדברים על שוויון זכויות בימי הביניים, או בעת החדשה המוקדמת, אבל אפשרות לפעול כלכלית ותרבותית, והם מתיישבים בעיקר בדרום צרפת, הפורטוגזים, קהילות פורטוגזיות, גם חלקם ספרדים לשעבר שעברו לפורטוגל. בעצם מלכים באירופה מזהים את הפוטנציאל הכלכלי בקליטת יהודים, אלה היו יהודים סוחרים עם קשרים, עם ידיעת שפה, עם כישורי מסחר קשרי מסחר, ובעצם מאפשרים ליהודים להיקלט בארצות שלהם כדי לשפר את הכלכלה שלהם, לקדם אותה. אנחנו רואים דוגמה את בית הכנסת הטורקי או הספרדי בווינה, גם של מגורשי ספרד. וזה מרכז אירופה, כן? אוסטריה. יהודים ואנוסים בעולם החדש, העולם החדש כמו שזה קרוי, אז הוא אמריקה של היום. הזכרתי שיהודים נדדו למרכז אמריקה ולדרום אמריקה וגם לניו אמסטרדם, ניו יורק. אז יש פה את ההסקט הזה, מהסקט הספרנים של של אתר הספרייה הלאומית, שאתר הספרנים הוא בכלל אוצר בלום של ידע ותעודות ומידע שמופיע שם, מאוד ממליץ להיכנס לשם, אפשר לקרוא שם מאמרים, ויש להם גם הסקט, גם של פודקאסט, האם אבות אבותיו של ליאו מסי היו יהודים, סיפורם של הנוצרים החדשים בדרום אמריקה. אז הרבה, דרך אגב, אני שמתי קישור בתיאור הסרטון הזה, קישור להסקט הזה, תוכלו להאזין לו, אני גם מעלה את זה לקבוצת הפייסבוק יותר מאוחר, שתוכלו להאזין למי שרוצה ולהרחיב דעת. מרתק, סיפור מרתק על היהודים המומרים, אותם נוצרים חדשים שעוברים לדרום אמריקה מפחד האינקוויזיציה, הם חושבים ששם זה לא יגיע אליהם, לאזורים של בשליטת ספרד ופורטוגל במרכז אמריקה ובדרום אמריקה, והאינקוויזיציה מגיעה גם לשם. אנחנו רואים פה הוצאה להורג במקסיקו של, כן, טקס פומבי כזה של הוצאה להורג של יהודים מומרים, בעל ואשתו, זה הוצאה להורג של האישה, מריאנה דה קרבז'ל, כן, בטח משבש את השם הזה, אבל היהודים האלה חשבו שהאינקוויזיציה תעזוב אותם כי הם עזבו את אירופה, ואז יוכלו לחיות אולי קצת פחות בסתר כיהודי, אבל הם עדיין על פי החוק צריכים לחיות כנוצרים, וכל הסיפור הזה. אז מספרים את זה מאוד יפה בפודקאסט הזה, בהסקט הזה, הספרנים, גם לגבי סחר העבדים בדרום אמריקה וגם לליאו מסי, וכן, האם השם הזה ליאו מסי, שם מסי, הוא שם יהודי? יש טענה שכוכב הכדורגל הגדול בעצם יש לו שורשים יהודים שקשורים בגירוש ספרד.
בית הכנסת הראשון שהוקם בצפון אמריקה, בארצות הברית, עוד לא ארצות הברית בתקופה הזאת, אלא במושבות, המושבות הבריטיות, הוא דווקא בית כנסת ספרדי, בית הכנסת ישועת ישראל בניופורט, רוד איילנד, מאוד ממליץ לבקר בעיירה הזאת, או בעיר הזאת, עיר שאפשר לראות פה את בתי העשירים של רוד איילנד ושל האצולה הישנה של ארצות הברית. הוא נבנה ב-1763, הוא בית הכנסת הראשון שהוקם בעולם החדש בארצות, ב, או ב, במושבות הבריטיות, זה עוד לא ארצות הברית. בית הכנסת שארית ישראל במנהטן גם, ובית הקברות הספרדי במנהטן, גם הוקמו במאה ה-17 וה-18, הוקמו בארצות הברית כבר. והזכרנו בהרצאה שלנו על הטריטוריות הבריטיות, הזכרנו את איי הבתולה האמריקאים, האי סיינט תומאס, בסיינט תומאס נמצא בית הכנסת השני שהוקם בארצות הברית, והוא נבנה ב-1883, ודיברנו על זה שיש לו רצפת חול, שזה, יש כל מיני סברות למה, יש כל מיני בתי כנסת בעולם עם רצפה שמכוסה בחול, גם בגלל יציאת מצרים והנדודים במדבר והיהודי שנודד וכל מיני כאלה רעיונות. הזכרנו את זה בהרצאה על הטריטוריות של ארצות הברית, הרצאה מספר 17, אתם מוזמנים לחזור לשם, אני אשים קישור להרצאה הזאת בתיאור הסרטון, או קישור שעולה לפה עכשיו על המסך של הטריטוריות על ההרצאה הזאת, מי שרוצה להרחיב בנושא, אז הזכרנו אותו שם. איך השפיע הגירוש על ספרד עצמם? דיברנו על ההשפעה על היהודים. היהודים, אפשר להגיד, סבלו ממשבר נוראי, אבל בסופו של דבר התיישבו בקהילות השונות ודי שגשגו, בעיקר תחת יהדות האסלאם, ארצות האסלאם שגשגו, אבל יש טענה שהגירוש של יהודי ספרד ויהודי פורטוגל לאחר מכן גרם למשבר כלכלי ומשבר חברתי ופוליטי בספרד, גם בגלל ההתחזקות של האינקוויזיציה, כי בעצם פקודת הגירוש היא בעצם, כמו שאמרנו, הייתה דרישה של האינקוויזיציה. עזבו את הסיפור של היהודים המומרים, אבל דרישה של האינקוויזיציה וההתחזקות שלה בעצם גרמה לספרד לשקוע עמוק עמוק בימי הביניים ולא לצאת אל העת החדשה, כמו שקורה באיטליה ובמרכז אירופה מאוחר יותר, רנסנס והעת החדשה, ובעצם ספרד לא התאוששה מאז. ספרד שהייתה ממלכה מאוד משגשגת גם אחרי הרקונקיסטה, אחרי הכיבוש מחדש, בעצם לא הצליחה לחזור לימי הזוהר שלה, ויש המאשימים את גירוש ספרד בעניין הזה, בעצם אובדן המסחר הענף והחוכמה והרפואה וכל קידום הספרות שהקהילות היהודיות בספרד יצרו. אז זו אחת הדעות. בסופו של דבר בוטלה פקודת הגירוש. ב-1869 ביטלו את צו הגירוש באופן רשמי. יש טענה שזה לא היה מאוד, לא היה כחוק ולא היה רשמי, אבל אנחנו רואים פה ידיעה מ-1935 שעוד פעם מבטלים את פקודת הגירוש ומחדשים את בית הספר, את בית הכנסת הישן בקורדובה, וכתוב פה כולם קיבלו בתשואות את ההכרזה הספרדית המבטלת את פקודת הגירוש על יהודי ספרד ונותנת חירות גמורה של הדת ומבקשת את היהודים לשכוח את העבר, כן? זו ידיעה מהארץ ב-1 באפריל 1935, ובדקתי, זו לא מתיחה של 1 באפריל. ב-1968, עוד פעם, ספרד ביטלה את צו גירוש היהודים, כן? והם נותנים את זה בטקס סמלי לשמואל טולדנו, סגן נשיא הקהילה היהודית במדריד, וכתוב במסמך כי צו הגירוש בוטל למעשה בשנת 1859, אבל הביטול לא אושר מעולם על ידי ממשלה ספרדית במאה ה-20. אז
עורכים כמה טקסים כל פעם, אבל אנחנו רואים שב-1968 עומדים את מספר יהודי ספרד ב-8,000 נפש. זה מאוד מאוד קטן. כמו שאמרתי, בשנים האחרונות התחילה ריצה של מגורשי ספרד לספרד ולפורטוגל, בעיקר כדי הנהירה לדרכונים. אז ספרד הייתה הראשונה שהיא אמרה שהיא תעניק אזרחות לצאצאי המגורשים. זה לא קרה, כי הערימה הרבה קשיים, דרשו הוכחת קשר ישיר לספרד וידיעת ספרדית והתיישבות בספרד וכל מיני דברים כאלה. הישראלים הבינו שבפורטוגל יותר קל. פורטוגל פשוט אפשרה לאנשים שהצליחו להוכיח שהם שייכים למשפחות עם שמות של מגורשי ספרד, יחסית בדרך קלה להשיג דרכונים פורטוגליים, מה שאפשר כניסה לתוך האיחוד האירופי וכל הדברים האלה שבאים עם דרכון אירופי. אז הנהירה הזאת החלה לפני כמה זה? 10-15 שנה, אבל מגיעה היום לשיא עם אנשים שמחפשים דרכונים. אז כמו שאמרתי, נזכרו, אנשים נזכרו בעובדה שהם מגורשי ספרד. טוב, הבה נסכם. אז דיברנו על תור הזהב של יהודי ספרד תחת שלטון האסלאם, על המעמד המיוחד של הדיני, בני החסות, פריחה והתפתחות אדירה בתחומי הפילוסופיה, בלשנות, כתיבה, רפואה, מדע, הכל קורה בתור הזהב. הרקונקיסטה, כיבוש מחדש על ידי המלכים הקתולים, הרעה במעמד היהודים, פרעות וגזרות. אמרתי, נושא הכללות, זה לא שהכל היה טוב תחת יהדות האסלאם, אבל ככלל הקהילה היהודית בספרד פרחה תחת שלטון האסלאם וסבלה יחסית תחת שלטון הנצרות. הנוצרים החדשים, המומרים, המרנוס, האנוסים ששומרים על יהדות בסתר לצד חיים נוצריים, אפשר להגיד גם שיש יהודים שהמירו את דתם ונשארו נוצרים, לא פעלו בסתר כיהודים. פקודת הגירוש 1492, התנצרות או גירוש, דיברנו על התהליך הזה ועל הסיבות לגירוש, ולאחר מכן ב-1497 גירוש פורטוגל וההתנצרות בכוח עם הפרעות שנערכו בפורטוגל בעצם. ודיברנו על ההתפזרות של יהודי ספרד, הקמת הקהילות החדשות בצפון אפריקה, האימפריה העות'מאנית, באירופה ובעולם החדש. היום הקהילה הספרדית הגדולה ביותר היא פה במדינת ישראל, בעיקר עם עליית יהודי המגרב, כן, יהודי צפון אפריקה. בשנות ה-50 הייתה לנו הרצאה על העליות הגדולות של שנות ה-50, ויהודי הבלקן ויהודי ארצות האסלאם, יהודי המזרח התיכון, ארצות ערב, כולם התקבצו, או רובם התקבצו פה בארץ ישראל, במדינת ישראל, וזו הקהילה הספרדית הגדולה ביותר בעולם כיום. אז תודה רבה לכם שהייתם איתי בהרצאה הזאת, תכף נוכל גם לראות וגם לשמוע אתכם, ונוכל לקיים דיון. כן, רק רגע, נעביר את זה לגלריה ונאפשר לכם לדבר. תצטרכו לפתוח מיקרופונים, רגע. כן. עכשיו תנסו, מי שרוצה לדבר צריך לפתוח מיקרופון. דרור, אני מזמן לא שמעתי, מדברת יהודית. יהודית, שלום, מזמן, ערב טוב. אלא, כן. אני מצטערת, המצלמה שלי לא עובדת, אבל כן. מזמן לא שמעתי הרצאה כל כך משובחת. תודה רבה. באמת, כל הכבוד. לצערי הצטרפתי באיחור. אני לא יודעת אם אתה נוהג לשלוח הקלטה או לא, אבל אני עכשיו אעקוב אחריך. כי אני פעם ראשונה נחשפתי לזה במקרה. ואני משום מה חשבתי שזה 9:30, אז... אבל לא משנה, זה פשוט מעולה. תודה רבה על המחמאות, אני מסמיק. מה הרקע שלך? אני בעברי הייתי מורה ומורה דרך, מדריך, מורה להיסטוריה ואזרחות בתיכון. היום אני עורך דין, וזה אני עושה בשביל הכיף. איזה יופי, איזה יופי. אני גם נותנת הרצאות בשביל הכיף.
אגב, אני, זה קצת משיק, אני נתת הרצאה על הפיוט הבבלי, ואני מדברת על העניין הזה של שקיעת המרכז הבבלי לטובת המרכז הספרדי, על המשוררי תור הזהב, ואצלך המיקוד היה בנושא הגירוש. וואו, אני מלאת התפעלות, באמת. תודה רבה, תודה. תודה רבה על המחמאות. בכל מקרה אני אגיד רק דברים שאמרת בהתחלה, ההקלטה תעלה מחר בבוקר, בכל הערוצים האפשריים אפשר איפה? איזה ערוץ? איפה? לקרוא אותה גם ביוטיוב, גם בקבוצת הוואטסאפ אני מעלה קישור, גם אז בפייסבוק, אני, אתה יכול מחפשים לתת, נותנים הרצאה תמצאי אותי, בכל אתה הערוצים. יכול לרשום את מספר קבוצת הוואטסאפ? אני אשמח להצטרף. תיכנסי לקבוצת הפייסבוק, יש שם קישור, ואם לא, תפני אליי בפרטי ואני אעביר לך. אבל אני לא יודעת מה המספר שלך, איך אני פונה אליך? אפשר דרך פייסבוק, אפשר... אני כבר, בסדר, אנחנו נמצא זה את זה, כולם מוצאים אותי. בסדר. חפשים בסדר. אותי בהרצאה, מה תגיד. שתגיד. תודה רבה, כן. תודה. שלום מיכל, כן, ערב טוב. זה הכל בזכותך, את ביקשת. הנה, אני מגלה. אבל המיקרופון שלך, לא שומעים אותך. הוא פתוח, אבל כן. דברי. לא שומעים. אני רואה כאילו המיקרופון פתוח, אבל לא שומעים אותך. תנסי אולי לכבות, להדליק את המיקרופון, לא יודע. בינתיים דברים מהצ'אט. כן. טוב, תודה רבה על כל המחמאות בצ'אט. וואו. כן. וואו, אני יכולה לדבר כל הערב. מיכל, עד שתסתכל על המיקרופון. אני יכולה לדבר כל הערב על הנושא הזה? אתה כן. שומע אותי? כן, אני לא אדבר. שומע. אני אציין שתי נקודות. אני מאוד מחוברת. משהו שאני לא יכולה להסביר, היות ואני ילדה ניצולת שואה, כבר בגיל 14-15, גיליתי את הספרים על גירוש ספרד, ומאוד התחברתי לזה, ואני רואה בזה, דיברתי על זה גם מספר פעמים שהייתי בספרד, אני דיברתי על זה, לא ממש נתתי הרצאות, שלפי דעתי זה טרום שואה, כן? מאוד מאוד דומה ומזכיר, ואני יודעת המון על הנושא הזה, כי גם קראתי את פרופסור יובל, הנושאים, כן? מרתק, שהוא מדבר שם על ההשפעה של יהדות ספרד שגור, על, על, על התעוררות בהספרות, הכלכלה, כל זה, ואחרי שהם גורשו מספרד, איזה השפעה הייתה להם על אירופה. עכשיו, דבר אחד אני רוצה להעיר, כפולניה, הפולנים, המלך הפולני ב-1320, ביקש מהיהודים לבוא לפולין. זאת אומרת, הם לא באו לשם רק בגלל, הוא ביקש מהם לבוא כדי לחזק, ובאמת הקימו תהילות שגרמו לפולין לברוח, כן? אז זה לא, אבל מה? מה שכן ידוע לי, רוב היהודים, וזה גם המורה שלי אמר, היהודים מספרד לא רבים הגיעו לפולין, לא רבים, מעטים מאוד הגיעו, וגם לפי השמות, שמות כמו שפירה, שפירה או פרנקל, מוכיחים שהיו מספר יהודים בפולין, כי רוב היהודים בפולין הם אשכנזים, ומשהו לא יפה, היו, קברו את הספרדים מחוץ לגדר בפולין. לא היו, למי שכן הייתה השפעה מאוד חזקה, ברומניה, היו רבים מאוד מהגירוש הגיעו לרומניה. כן, כמו שאמרתי, העדיפו את שלטון ארצות האימפריה העות'מאנית, רומניה אז הייתה בחלקה בשליטה של האימפריה העות'מאנית, זה הימים של שיא השליטה, והעדיפו את המדינות המוסלמיות. אבל זה שאמרת שכמות כל כך גדולה של יהודים לפולין הגיעה הודות לבקשה של המלך. נכון. כן?
כן, נכון. אז אם מובן מההרצאה שאמרתי שיהודי ספרד הגיעו בסופו של דבר לפולין, מיעוט שבמיעוט הגיע. הרוב הגיעו מגרמניה, כמו שאמרנו, גרמניה או אשכנז, כמו שהיא קרויה. נכנסים לכולם. כמו שאמרת, שמות, שפירא, משפייר, הזכרתי כבר את המושג הזה, קהילות שום, כשעסקנו בשמות משפחה יהודיים, שפייר, מיינץ, שלושת המרכזים היהודיים הגדולים, שלוש הערים הגדולות במורד הריין, כן, הגיעו גם, נדדו והגיעו גם לפולין, כן, תודה לאה, החכמת. אבל גם רציתי להגיד לך שקולומבוס גם כן נחשב כצאצא לנוסעים, ודווקא נדמה לי שפרופסור הרסגור אמר את זה, היהודים, הנוסעים היו להם שמות של ציפורים, וקולומבוס זה קולומבה, זאת יונה. אוקיי, את זה אני לא מכיר, בסדר, טוב. אז אולי היהודים גילו את אמריקה. כן. יכול להיות. תודה עליה. מיכל, רצית לדבר, האם תצליחי? את מנסה, אני קורא שפתיים. לא מצליחה. אולי תנסי להתחבר מהטלפון, ללחוץ על הקישור של הזום בטלפון. טוב, תנסי ותראי. בכל אופן, תודה רבה. תודה רבה, לאה. זאביק, אתה מנסה לדבר, צריך להפעיל מיקרופון. הפינה השמאלית התחתונה של המסך. אני יודע, אני במקרה כבר מודע לזה. הכל בסדר. יש כל הרצאה מתאימה. תודה רבה. סימנתי לך עם האצבע שהייתה הרצאה נהדרת. בהתחלה די התלבטתי בכלל, זה לא כל כך מעניין אותי, אבל ברגע שנכנסתי, הבנתי שזה מתאים להבין את כל הדברים האלה. ותודה רבה לך. ולילה טוב. תודה רבה, זה. לילה טוב לכולם, שיהיה שקט במדינה. כן, מקווה. כן. זאב, אני חושבת שלא משנה איזה הרצאה, איזה נושא ייתן, הוא ייתן, זה תמיד יהיה משובח כנראה. לא משנה מה נושא. עוד לא שמעתי את זה. לא, אני יודעת. רגע, אני שמח. מיכל, את צריכה... עכשיו זה... דרך הטלפון. דרך הטלפון, כן. אז רצינו יוסף ליליון על ההרצאה המשובחת. על ההרצאה המשובחת. רגע, לא, את צריכה להחליט את המחשב. צריך לסגור את אחד האמצעים. סגרתי. אוקיי, יפה. כן. אתה שומע, עכשיו אני לא שומעת אתכם. אנחנו שומעים אותך. אני שומעת, רציתי לשאול לגבי שם המשפחה קונסטנטינובסקי, שהוא שם אשכנזי לחלוטין, הם מקונסטנטינופול? יכול להיות, או שזה, לא, קונסטנטין או קוסטה זה שם רוסי, זה שם סלאבי של מזרח אירופה, אז אני לא חושב שזה דווקא קונסטנטינופול. הסיומת סקי היא סיומת שאופיינית לפולין, אבל יכול להיות. הזכרתי בהרצאה על שמות משפחה שבדרך כלל אם קוראים לך על שם עיר זה אומר שנגיד אם עלית לישראל לא עלית משם כי לעיר הזאת עברת לעיר אחרת ולכן קוראים לך על שם העיר שהגעת ממנה אז יכול להיות שהגיע איזה סוחר מטורקיה והתיישב איפשהו בגליציה או שזה קונסטנטין זה שם סלאבי מוכר ונפוץ אז זה הוניה קונסטנטינובסקי, הבן של קונסטנטין. נראה לי יותר סביר, אבל בסדר. תודה, בכל אופן, באמת היה מרתק, וכמו שאמרה מישהי, משובח. טוב, הכל בזכותך, את ביקשת הרצאה. ביקשתי, כן. זה נושא שבאמת מרתק אותי. טוב, תודה רבה. תודה רבה. כן. תודה, דרור. כן, עוד אנשים רוצים לדבר? לא, בסדר, לילה טוב לאה. לילה טוב, תודה. שבת שלום. ביי, שבת שלום לכולם. שבת שלום, כל טוב. ביי בעוד שבועיים.